חדשות הלילה מתחילות. סערת חוק הלאום, נתניהו פוצץ הלילה את הפגישה עם ראשי העדה הדרוזית. רואה דעה שונה על הדעה שלו, מפוצץ ישיבה ועודד את הישיבה. לקראת הסדר מדיני, האם הקבינט יענה להצעת ההסדרה בעזה? בישראל מעריכים שאם מאמץ ההסדרה ייקשל, חמאס מוכן לאימות. צריך לפגוע באלו שמפעילים את אותם משגרי בלונים ולא בפיונים. גאווה בירושלים. עשרות אלפים במצעד הגאווה בבירה. אימותים בין שוטרים לפעילי ארגון להבה. זיכוי אחרי 11 שנים. אלישע חייבטוב שהורשע ברצח חזר היום הביתה. גם לשופטים יש שופטים. מיד מאחורי הקלעים של תחקיר זמן אמת שחשף את הפרשה. לא שומעים אותך, אתה מבין? וגם הגביע האבוד. המערכונים הגנוזים של מונטי פייתון יוצאים לאור. Here's but a scratch. A scratch? Your arm's off. No, it isn't. But what's that then? I've heard worse. שלום לכן, לילה טוב. אנחנו נפתח את התכנית הלילה עם אולי עוד עליית מדרגה, או אפילו העמקת השסע בעקבות משבר חוק הלאום. ראש הממשלה בנימין נתניהו פוצץ הערב את הפגישה עם ראשי העדה הדרוזית בקריה בתל אביב, וזה קורה, לפי מה שדווח, אחרי התבטאות של תת-אלוף במילואים אמל אסד, שכינה את ישראל בפגישה מדינת אפרטהייד. הנה דברים שאמר מיד אחר כך אצלנו בחדשות הערב. כשראיתי שראש הממשלה מדבר על ועדות, אני אמרתי את שלי, שאנחנו רוצים שינוי בחוק הלאום, ואנחנו רוצים להיות אזרחים שווים. הוא לא התכוון לשבת איתנו, הוא לא התכוון בכלל לשמוע אותנו. ברגע שראש מועצת ירקה אמר לו, אדוני ראש הממשלה, אנחנו רוצים חוק יסוד, שאנחנו נהיה בתוך חוק היסוד, חוק הלאום, הוא לא אהב לשמוע את זה, הוא צילם את מה שהוא רצה שכולם ישמעו ויצא החוצה. עוד ברעיון הזה אסד הבהיר שהוא הזהיר את ראש הממשלה שישראל עשויה להפוך למדינת אפרטהייד. והנה דברים שאמר ראש מועצת ירקה בצאתו מהפגישה הזו. הישיבה בסך הכל הייתה שתי דקות. איך שהוא שמע שהעמדה שלנו לא יורדת מכך שמשנים את חוק הלאום ושיהיה עקרון השוויון לכל, במיוחד לבני העדה הדרוזית, ראה שזה לא משהו סיפה מאיתנו. הוא יכול לצפות את זה למה שרוצה. ממתי המאבק בחוק הלאום נמסר כך, מה שראש הממשלה ניסה לעשות היום ניסיון נואש, לא מוצלח, להפריד בין אנשי ההנהגה הדרוזית על מנת לפרק את העצרת במוצאי שבת. נתניהו ביקש לשבת עם השייח טריף וראשי הרשויות בנפרד, ללא תת-אלוף במילואים אמל אסד והקצינים הדרוזים שמנהיגים את המחאה, אבל חברי ההנהגה לא הסכימו להפרדה, כולל השייח, הם יצאו כולם מן החדר. עוד הם מבהירים, המילה אפרטהייד בכלל לא נאמרה בפגישה. אז עוד לפני פגישה שגם אם נאמר או לא נאמרה במילה אפרטהייד, אולי כבר כדאי לכנות אותה כך, עוד לפני פגישת האפרטהייד, פעילים במאבק נגד חוק הלאום, התפרצו גם לדבריו של חבר הכנסת אבי דיכטר מיוזמי החוק, וזה קרה בטקס חלוקת מלגות לסטודנטים דרוזים בחרמיאל. תבנו בצפון, ניצן קלוסמן התקן שהאיש הזה שפה צועק על דיכטר הוא דוקטור. דוקטור אמין חנפס, הוא יושב ראש המאבק בחוק הלאום, הוא קו לחקירה במשטרה. דיכטר לובה על ידי שוטרי הסם למכוניתו בתום הנאום. כן, ערב מאוד לא פשוט ביחסים שבין מדינת ישראל לאזרחיה. מה מול אויביה, זמן דרום עכשיו. לפחות 15 שריפות השתוללו היום בעוטף עזה כתוצאה מבלוני תבערה שהופרחו מהרצועה. כוחות הכיבוי הצליחו להשתלט על האש, לא היו נפגעים. לפנות ערב שוב התברר שברצועה לא מסתפקים רק בשיגור של עפיפונים ובלונים. תראו את הבאז שאותר במועצה האזורית אשכול, אליו חובר מנגנון הצתה. פקחים של רשות הטבע והגנים נטרלו אותו. לא פעם ראשונה שבטרור ההצתות נעשה שימוש בבעל חיים, וכל זה קורה למרות הפסקת האש, למרות סגירה מחודשת של מעבר כרם שלום הבוקר, וכן, גם למרות המשך המסע ומתן בנוגע להסדרה ברצועה.
מחוץ לקריה בתל אביב, עדיין מחכה לנו כתבתנו מדינית גילי כהן. לילה טוב, גילי. ביום ראשון ישיבת קבינט משמעותית סביב נושא ההסדרה בעזה. כן, לילה טוב, רומי. אין ספק שיש הרבה צדדים, גם חיוביים, גם שליליים, למהלכים האלה. אבל בסופו של דבר, אם אכן ישראל תגיע לאיזושהי הסדרה, הסכמה, הבנות, תקראי לזה איך שאת רוצה, עם החמאס, שיבטיחו מצד אחד שקט גם לתושבי עוטף עזה, מצד שני גם עתיד טוב יותר, חיים טובים יותר לעזתים ברצועת עזה, נראה לי שהרווח פה יהיה מעל המצופה, יהיה לשני הצדדים רווח. יש פה עוד נקודה שיש יראו בה אולי נקודה בעייתית. ישראל בעצם מנהלת מסע ומתן עקיף עם החמאס באמצעות שליח האום, לדנוב, באמצעות המצרים, ואולי שוב פעם מוכיחה שרק בכוח ישראל בסופו של דבר מזיזה משהו מהמדיניות שלה. הרי עד עתה, למרות צוק איתן, למרות השנים שעברו מאז, ישראל לא באמת הקלה בצורה משמעותית על החיים, על המתרחש ברצועת עזה, למרות שצריך להודות, ישראל היא עורק החמצן היום לרצועה. ובכל זאת, אם במידה וישראל אכן תאפשר להגדיל נניח את אספקת הגז לרצועת עזה, להגדיל נניח את שטח הדייג, יותר סחורות, ולאפשר קידום פרויקטים שממש חמצן, וסליחה שוב על הביטוי הזה, הם אוויר לנשימה עבור העזתים. בסופו של דבר יש שם משבר חשמל, בריאות, מים, מהקשים ביותר באזור, ועדיין אם ישראל תאפשר את זה, במידה מסוימת היא שוב פעם תוכיח שרק כאשר היא מאוימת, היא בסופו של דבר מגיעה לדון עם חמאס על הדברים האלה. ורק נגיד שלפי מה שאני שומעת מבחירים בישראל, חמאס מעוניין באותם הישגים, חמאס מעוניין להשיג אותם. החודשים האחרונים, אותו קמפיין שיבה שחמאס מוביל להפגנות על הגדר, עדיין לא הביאו להישג, ובמידת הצורך, אם לא תהיה הסדרה, לפחות חמאס מוכן ללכת לאימות. כן, ימים קריטיים בעניין הזה, לא סתם ראש הממשלה החליט להישאר בארץ ולא לצאת לקולומביה. בוא נעבור לגזרה הצפונית ולחיסול של חוליית דאעש שחדרה לישראל. כך תיעדה אותם התצפית של צה"ל ממש ליד הגדר, זו הייתה השתלשלות העניינים. הם חצו את הגדר בדרום רמת הגולן, 200 מטרים אל תוך שטח ישראל, וכוחות צה"ל עקבו אחריהם סמוך לשעה 10 בלילה, הם חוסלו על ידי כלי טייס של חיל האוויר. זה הקלצ'ניקוב, אחד מתוך חמישה שחיילי צהל איתרו על גופות המחבלים. נמצאו שם גם מטענים ורימונים. שר הביטחון, ליברמן, ביקר היום בסוללת פטריות בצפון, ושב והזהיר את היושבים מעבר לגבול. אנחנו לא נוותר על האינטרסים ביטחוניים שלנו, ואנחנו במידה ולא יהיה צורך, אין לנו שום כוונה להתערב שם בעניינים הפנימיים. אנחנו לא מחפשים חיכוכים, אבל נדע לתת מענה לכל פרובוקציה, לכל אתגר. אתגר. מעניין. בהתחלה החדירה הזאת נראתה כאיום תקדימי מאז שהחלו האימותים בצפון, אבל רובי אמרשלג, הכתב שלנו בצפון, שאל לדובר צהל היום אם יש אפשרות שאותם פעילי דאעש פשוט ניסו להימלט מההפצצות של צבא אסד על המובלעת שלהם במשולש הגבולות. הוא קוטש הרי את האזור. אז בצהל השיבו שאין אפשרות לקבוע באופן מוחלט, אבל ככל הנראה זה מה שקרה. כלומר, לא ניסיון פיגוע, אלא פשוט הימלטות. מצד הגאווה בירושלים הסתיים לפני דקות אחדות, ללא אירועים חריגים לפי סיכום המשטרה. יותר מ-20 אלף איש צעדו שם היום תחת הבטחה כבדה של יותר מ-200 שוטרים וגם לוחמי מג"ב, וברקע כמובן מחאת קהילת הלהט"ב סביב חוק הפונדקאות. כמובן גם מחאת הנגד של הרבנים נגד המצעד הזה. יערה שפירה, שליוותה את המצעד היום, מסכמת איך לא בהופעה של דנה אינטרנשיונל. לילה טוב, יערה. לילה טוב, רומי, על רקע הופעתה של דנה אינטרנשיונל כאן בעצרת שמסכמת את מצעד הגאווה. לכאן הגיעו הצועדים אחרי הצעדה, כ-20 אלף, אפילו מעל ל-20 אלף איש הגיעו הנה בסופו של דבר לעצרת. זה פחות מכפי שקיוו המארגנים, קיוו שלאור המחאה סביב חוק הפונדקאות יגיעו לכאן יותר מכפי שהגיעו בשנים הקודמות, ובכל זאת עצרת שמסתכמת כאן בקריאות לא נשתוק על אפליה או על סתימת פיות. את רואה מאחורי את דגלי הגאווה מתנפנפים. הסתיימה בלא תקריות חריגות. כן, יש כ-20 עצורים ומעכובים מבין המפגינים והפגנות הנגד, אבל בסך הכל עצרת שהסתיימה בשלום. ושומעים מכאן את הקריאות שאומרים לנו המארגנים, נמשיך אותן גם אחרי הערב הזה. תודה רבה, יערה.
מכאן לתעלומת הרצח הכפול בצהריים בנתניה. אבי ואנונו, בן 58, מנהל בית המחסה יעל עם חוסרי דיור, הוא האיש שנרצח על פי החשד במשרדו על ידי מטופל ששהה במעון שניהל. בזמן שהשוטרים ערכו סריקות במתחם, הם גילו גופת גבר נוספת במצב ריקבון מתקדם, כשהיא מגולגלת בתוך סמיכה מתחת לאחת המיטות. ככל הנראה היא הייתה שם במצב הזה כמה ימים. כתבתנו מורן שכניק עדכנה שבמשטרה מייחסים גם את הרצח הזה לאותו חשוד, והוא יובא מחר לערכת מעצר בבית משפט השלום בפתח תקווה. כתבנו לענייני רווחה, יובל אגסי, סיפר בחדשות הערב שרק לפני יומיים נערך במעון הזה ביקור של מפקחת מטעם משרד הרווחה, אליו מסונף המעון הזה, וייתכן מאוד שכבר בזמן הביקור אותה גופה הייתה מגולגלת מתחת למיטה. נחדל? טוב, במשטרה ממשיכים בחקירת הרצח הכפול הזה. עכשיו לזיכוי הדרמטי והתקדימי של אלישה חייב טוב הערב בבית הבוקר, סליחה, בבית המשפט העליון. אחרי 11 שנים בכלא, חייב טוב זוכה מאשמת רצח, שוד וקשירת קשר לפשע ושוחרר לביתו. בכל העולם גדול שופט לבוא. בכל העולם הזה יש כל העולם. ומה שנשאר להסתירים בבית סוהר, אני אמצא לכל מיני שמשתפלו כאן. תודה רבה. כן, בית המשפט קיבל היום את טענת הסנגוריה הציבורית שלפיה חייב טוב מסר הודעת שווא ברצח שהיה לפני 16 שנים, וזה קרה בעקבות התנהלות לא חוקית של המשטרה. נראה כי גורמי החקירה עשו הכל בסיועו של המדובב, זה בתא המעצר בסדרות, עוד מעט תראו, למנוע מהמערער לממש את זכותו הבסיסית ולהיוועץ בעורך דין, כך נכתב בפסק הדין. לא כך צריכה להיערך חקירה ביחס לעבירות פליליות במדינה דמוקרטית. הם חריפים. מיד נרחיב עוד על איך נלקחה ממנו ההודעה המפלילה. חייב טוב נעצר בשנת 2006 בחשד שרצח במהלך שוד שהסתבך את שי אדרי. הוא היה קופאי במועדון סנוקר בסדרות 4 שנים לפני כן. שי נורה יריעה אחת בליבו ומת. ב-2011 חייב טוב הורשע ונידון למאסר עולם. היום כאמור זוכה ושוחרר. אז מי הוא הרוצח של שי? הנה מה שאומר היום אחיו על הזיכוי ועל מה שמסתמן כפתיחת תיק הרצח מחדש. הייתי בבית משפט היום, לצערי מאוד הופתעתי מהפסק דין. ועזוי לדעתי שבאדם שרצח משתחרר בגלל התנהלות של המשטרה. הייתי בשוק, יצאתי משם ולא האמנתי ששמעתי מה שהשופט אמר. איך ההתנהלות הזאת נשארת מתחת לרדאר? תמר אלמוג פרשניתנו אומרת שלא צפויה להיפתח חקירה בקרב הגורמים המעורבים במחדל מערכת אכיפת החוק, וזה עקב התיישנות. זאת למרות שהיועץ המשפטי לממשלה כן יקבל את התיק לבדיקה, וגם צוות בפרקליטות עוד יבחן אותו. כבר לפני שנה נחשפו בתוכנית התחקירים זמן אמת, כאן, בחן 11, נחשפנו לשיטות הפעולה הפסולות של המשטרה, שאכן הכניס המדובב לתאו של אלישה. ההודעה ברצח נגבתה למשל אחרי שימוש של שניהם בסמים קשים וגם בפנטומימה. הוא סימן אקדח והוא סימן מת, ולשיטת המדובב הוא גם סימן ים, שהכוונה היא שהוא לקח את האקדח וזרק לים. ואז המדובב הולך לחוקרים, שב שוטר במשטרת ישראל ורושם את ההודעה הזאת מאוד מאוד ברצינות. שלום לעורכת הראשית של זמן אמת כאן בתאגיד השידור הישראלי, טלי בן עובדיה. לילה טוב, רומי. פסק הדין מהיום הוא תואם אחד לאחד את התחקיר שלכם, של כן, גלי גינת. אני חושבת שאם היו אומרים לי כשיצאנו לדרך שכך ייראה פסק הדין, כל כך תואם את התחקיר, אפילו אני לא הייתי מאמינה. זו הרגשה נהדרת. ספרי איך הסיפור התגלגל אליכם מלכתחילה. החומרים המפלילים ששידרתם היו אסורים לשידור מלכתחילה. כן, גלי גינת הגיע אליי לפני שנתיים עם התחקיר הזה. ברגע שראיתי במה מדובר, היה לי ברור כבר באותו רגע שהתחקיר הזה ייגמר בזיכוי בבית משפט. אבל הדרך לשם הייתה דרך מאוד ארוכה ופטלטלה, עם המון המון מכשולים משפטיים. החומרים המצולמים, החומרים שאנחנו רואים עכשיו, החומרים עם הסמים בתוך תא המעצר, הם בעצם חומרי חקירה
שאנחנו פנינו לבית משפט על מנת לקבל אישור לשדר אותם. כמו שאת יודעת, בישראל קיים חוק הידוע, החוק שהעיתונאים מתאהבים, חוק 13, חוק שאוסר לשדר תיעוד ויזואלי של חקירות. אנחנו פנינו לבית המשפט. האמת, אנחנו היינו בתום לב, אחרים היו קצת פחות. ביקשנו אישור מבית המשפט, בית המשפט דחה את בקשתנו ואסר עלינו לשדר את החומר. אנחנו, האמת, חטפנו מכה לא פשוטה בבית המשפט, כן. ועדיין משהו בי היה משוכנע שאין דרך שתמנע ממני לשדר את החומר הזה. היה לי ברור שמדובר בעוול נוראי. גם גלי שאספה פיסה ועוד פיסה, נדבך ועוד נדבך, פשוט לא הייתה מוכנה לקבל את זה שאיכשהו החומר הזה לא יגיע לשידור בגלל אותה פסיקה של בית משפט. אני זוכרת שבאותו יום אמרתי לרומי, רומי, גם אם אני אצטרך ללכת לכלא, החומר הזה ישודר. כן, טוב, אמרת את זה לגלי, אני מניחה. וזה מה שעשיתם. ולהמשיך לעבוד תוך שאתה לא יודע אם אי פעם תשדר את החומר הזה, זה לא פשוט. ועדיין המשכנו לעבוד על זה במלוא המרץ. וכמה חודשים אחר כך, יום אחד קיבלתי אולי את הטלפון, אחד המסמכים בקריירה שלי, עורכת הדין שליוותה את הפרויקט הזה מטעמנו, התקשרה וסיפרה לי שהיא מצאה הנחיה של פרקליט המדינה שי ניצן, הנחיה חדשה שיצאה רק חודש וחצי קודם לכן, ואותה הנחיה, אם קוראים באותיות הקטנות, משחררת לשידור בלי אישור של בית משפט כל חומר שלא מופיע בו שוטר, ולדוגמה, אם מופיע מדובב, אפשר לשדר. מדהים. כי את בעצם מספרת לי סיפור, שמענו את הסניגורית של חייבטוב מדברת כל היום הזה. גם של גלי, גם שלך, גם של הסניגורית שליוותה את התחקיר הזה. נשים שנאבקות לאורך תקופה ארוכה, וחייבטוב עצמו במהלך השנים מאבד תקווה תוך כדי. בואו נראה חלק מהסרט של זמן אמת ששידר. רוצה להגיד לנו משהו? כן, אין צדק במשפט. אני יושב מעל 8 שנים על מה שלא עשיתי בכלל. מי שעושה שוט ורצח חושם זה אני. אבל אני לא יודע מה, לאן הגיע המצב הזה, באמת. אתה מאמין שזה יכול להשתנות, המצב שלך? חייב להשתנות, מה זה? מאמין אני רק בלברו עולם. חייבטוב היה כל כך מיואש שהוא לא שיתף איתנו פעולה. השאלות שאת רואה את גלי שואלת אותו שם, זה אחרי שהוא רטן ורטן למה היא מציקה לו. והאמת שאפילו גם עם הסנגורית שלו בתחילת הדרך הוא לא כל כך שיתף פעולה, כי הוא פשוט לא האמין במערכת המשפט, וכנראה שהייתה לו סיבה לא רעה לכך. אני חושבת שלראות רצף כזה גדול של כשלים בחקירה זה דבר נדיר. אני עשיתי הרבה תחקירים, אפילו בכמעט שנתיים שזמן אמת נמצאת באוויר, אנחנו עשינו עוד תחקירים על מקרי רצח, אבל רצף כזה זה פשוט היה דבר מדהים, בעיקר אם אתה שומע גם את השיחות מאחרי הקלעים, את השיחות של אנשי צוות החקירה, אנשים שאומרים אולי הוא בסוף יתאבד הזה ולזה. תראה, אני מרגישה שמהשיחה איתך, אולי אנחנו גם יכולות לענות על שאלה שרבים שאלו את עצמם כל היום הזה, כמה עוד חייבטובים כאלה נמצאים עדיין בכלא עכשיו. טלי בן עובדיה, תודה רבה לך. תודה, לילה טוב. תודה רומי, לילה טוב. מעבר אחד לסיפור מהצד השני של העולם, מהרבה בחינות. ראשת ממשלת ניו זילנד, ג'סינדה ארדרן, שבה היום למשרד 6 שבועות אחרי לידת ביתה בכורה. I feel like I've been gifted by the New Zealand public, by my team, and with the help of the acting Prime Minister, this time to be with Niamh, which has been wonderful. But of course, this unique circumstances, I'm really am very keen to get back to work. אגב, בניו זילנד, אמהות טריות זכאיות ל-22 שבועות של חופשת לידה בתשלום, כן? זה חוק שהממשלה של ארדרן העבירה בעצמה. אז היא ניצלה קצת יותר מרבע.
מצד שני, המנהיגה של ניו זילנד היא האישה הראשונה בהיסטוריה שיוצאת לחופשת לידה אחרי לידה בזמן כהונה, כי כזו כבר הייתה כבר לפניה. בריאיון מיוחד לכבוד הקאמבק, ג'סינדה, שגם הצליחה לככב ברשתות החברתיות עוד שהייתה בבית, סיפרה עוד על הקשיים וגם על ההפתעות של אם טריה, ואפילו פרגנה לבן הזוג שיהיה עם התינוקת בשעות שהיא תנהל את המדינה. He's fantastic. He's very hands-on. He's probably changed more nappies than I have. What didn't you expect about motherhood? That a baby can go so long without pooing. There we go. That's the first thing that came to mind. וזה נכון. טוב, שיהיה בהצלחה. אם כבר בחיים של מנהיגים עסקינן, אמריקנים רבים מוטרדים ביממה האחרונה משאלה אחת. האם דונלד טראמפ ביקר אי פעם במכולת? The time has come for voter ID like everything else. Voter ID. You know, if you go out and you want to buy groceries, you need a picture on a card. You need ID. You go out and you want to buy anything, you need ID and you need your picture. תעודה מזהה, תמונה, למכולת. אין דבר כזה, גם לא בארצות הברית, אולי מדובר באלכוהול או סיגריות, אבל את הטיעון המאוד משונה הזה טראמפ הציג אתמול בכנס בפלורידה, שבו ניסה להסביר מדוע צריך לחייב אזרחים אמריקנים להציג תעודות בקלפי. אז בארצות הברית אין צורך להראות תעודה כשבאים להצביע, כמו במכולת. אז הנה עוד עובדה אלטרנטיבית מבית היוצר של נשיא ארצות הברית. או אולי באמת, הוא באמת לא יודע? רק אתמול סיפרנו לכם על הספירה שעשו בוושינגטון פוסט, שלפיה בחודשיים האחרונים טראמפ מפיץ בממוצע 16 עובדות אלטרנטיביות בכל יום. הנה שתיים נפוצות. We've passed the biggest tax cut and reform in American history. כן, אז זה לא נכון. קיצוץ המס של טראמפ אפילו לא בחמישייה הראשונה בהיסטוריה האמריקנית. הלאה. We're shouldering anywhere from 70 to 90% of the cost of NATO. That's not fair. אולי לא פייר, אבל גם טעות. ארצות הברית מממנת ישירות בערך 22% מתקציב נאטו, וגם אם מתייחסים למימון עקיף, כלומר סכום שהיא מוציאה לענייני ביטחון מתוך כל חברות נאטו, זה עדיין פחות מ-70%. אבל זה הכי הרבה בנאטו, עדיין פחות ממה שטראמפ מספר. איזה תבשיל מונטי פייתון היו מכינים מדונלד טראמפ? זה מאוד מעניין. כולנו קראנו היום על הבשורה שהרעישה במיוחד את חובבי הנונסנס והסטירה ברחבי העולם. התגלו מערכונים גנוזים של מונטי פייתון. לילה טוב ליונתן גת, מגיש העסקת הפודקאסט גיבור תרבות. לילה מרגש. אז מה התגלה? התגלה שהסרט הגביע הקדוש היה אמור להיות כנראה באורך 8 שעות עם כל המערכונים המצונזרים שלא נכנסו בסופו של דבר לפיינל קאט. כן. וחבורת מונטי פייתון היא כנראה, באמת, החבורה המטורפת ביותר בהיסטוריה של הקומדיה, זה כבר, זה רשום על שמם באנציקלופדיה של אוקספורד. אתה לא הבאת את האנציקלופדיה של אוקספורד, אבל הבאת איתך כמה... כן, אני אגיד לך, זה הכל אותו סרט. פריטים ארכיאולוגיים, DVDs. זה הכל אותו דבר. כן. זה הכל אותו דבר. כי הגביע הקדוש כל פעם יוצא בגרסה חדשה. הנה, והנה, והנה. עכשיו יש אנשים כמוך שרוכשים, כן. כי הסרט הזה כל הזמן מפיק עוד ועוד תגליות. כי כל פעם מגלים עוד קטע שלא נכנס לסרט, ויצא מהדורה עם עוד 24 שניות שנגנזו. טוב, השאלה שלי כנראה מסגירה את הבורות שלי בכל מה שנוגע למונטי פייתון, אבל אם משהו נגנז ולא היה מספיק טוב כדי להיכנס לתוך האנתולוגיה הזאת בשנות ה-70, למה זה מרגש אותנו עכשיו? בעיניהם, אז לא היה מספיק טוב גם... בעיניך זה מצחיק עדיין. זה מאוד מאוד מצחיק, מאוד. אבל זה הטיב של סרט קלט. כי סרט קלט מאגד סביבו אנשים ש... זה כמו דת כזאת. אוקיי. כמו קאט. שאנשים שרואים בסרט המיוחד הזה משהו מיוחד בעצמם, בעצם זה שהם צופים בו. כן. ולכן כל פרט חדש שמופיע עליו, הם מוספים אותו בקפדנות. טוב, אנחנו ננסה להקריא חלק מהאוצר הגנוב הזה. זה צריך להגיד שזה לא צולם, זה רק בתסריט. התסריט, אבל לפני זה אולי את ההשראה, או אולי לאן זה יתגלגל, הנה הביר השחור. בדיוק. מתוך הגביע הקדוש. Now stand aside, worthy adversary. 'Tis but a scratch. A scratch? Your arm's off. No, it isn't. Well, what's that then?
I've had worse. You! Victory is mine! We thank thee, Lord, that in thy... Come on, then! What? What? All right, we'll call it a draw. Come, Patsy! Oh, I see! Running away! אז זה אביר שחור ששודר, ויש אביר ורוד שהתגלה רק עכשיו. בדיוק, אז יש לנו מערכון שנקרא אביר הוורוד, ובו אנחנו ראינו באביר השחור שהוא לא מרשה לו לעבור את הגשר. אז האביר הוורוד לא מרשה לו לעבור את הגשר, אלא אם כן הוא ייתן לו נשיקה. וארתור לא מסכים, אז האביר... אני מפציר בך, אביר הדין, זוז הצידה. אז אביר ורוד אומר, זה לא אפשרי. אתה לא נכנס לדמות. כן, תעשי. אין לי כל סכסוך איתך, אביר ורוד יקר, אני חייב לחצות את הגשר. אף אחד לא מורשה לחצות את הגשר הזה, אלא אם כן ייתן לי נשיקה. מה? תן לי נשיקה, פליז. נראה לי שנכשלנו. כן, וככה זה ממשיך וממשיך, והם נאבקים, עד שמגיעה חבורה של נזירים שאומרת, טוב, נו, לפחות הם היו עושים את זה בבית. טוב, מעניין, מראה קצת את השנים שחלפו מאז, לא? נכון, צריך להגיד, זה לא מערכון הומופובי, אלא מערכון שנעשה בשנת 1974 לסרט, ומונטי פייטון הם מהמבשרים הראשונים שהכניסו גייז לכמעט ל-50% מהמערכונים שלהם, טרנס וסיסטים, והרבה לפני שזה הפך להיות קצת יותר מקובל. הם אמנם צחקו עליהם, אבל זה היה להנחיח אותם בתוך המערכון, כך שזה, הם יצאו בסדר עם זה. בתור מי שפגש את מייקל פיילין, שלכבוד יום ההולדת ה-75 שלו, כל העניין הזה בעצם בכלל נחגג מחדש וכל הפסטיבל הזה קורה, באמת במשפט, מה להערכתך הוא עוד מחבי, האיש? המון, כי הוא כותב כל יום משהו, יש לו יומן, יש לו יומן אישי, והוא כותב שם הכל הכל, הוא הוציא את היומנים האלה בגרסות מצומצמות, והם הפכו לרבי מכר. אוקיי. והנה, את רואה כאן, כן. כן, רואים אותי בינתו, זה היה חלום חיי לפגוש אותו. והוא, הם מחביאים עוד הרבה מאוד חומר, זה בטוח. אוקיי, אז תהיה לנו עוד סיבה להיפגש איתך כאן לפחות. מונטי פייטון היא תמיד מתייצב. תודה רבה, יונתן, סוף שבוע רגוע. תודה, רומי. והנה הגענו לתחזית מזג האוויר. התחזית בחסות... המזוודה הכפולה של קולומביה, עם תיק נשלף ענקי, פי שניים מקום, פי שניים שופים בקולומביה. מעברי סטאר, כוכבית 2230. שונים סטאר. אז הרת טפטוף, הלילה מחר בבוקר, ייתכן טפטוף בעיקר בצפון הארץ ובחוף. בשבת לא נרגיש שינוי ניכר, מתחילת השבוע הבא שוב מתחמם. התחזית בחסות... קולומביה, בטכנולוגיית הקירור האקטיבי, לתחושה דעימה וצוננת. קולומביה, מאווררי סטאר, כוכבית 2230. שונים סטאר. עוד לא סיימנו, החלק הטוב של הלילה עוד לפנינו, אני מבטיחה, אבל הנה עוד כמה מילות פרידה לפני שבת. תראו את העמוד שלנו בפייסבוק, אנחנו זמינות, נשמח שתכתבו לנו שם על כל מה שראיתם או רציתם לראות, חפשו רומי נומרק בעברית, נקרא ונגיב. בכלל, חדשות הלילה מחכה לכם בכל זמן שתרצו, בערוץ של כאן חדשות ביוטיוב, באתר, ביישומון של כאן, לעדכונים שוטפים, עקבו בבקשה אחרי כאן חדשות בטוויטר. אנחנו נשוב לכאן ביום ראשון ב-10:30, עם מהדורה טריה ומעודכנת. בעוד רגע, ממש כאן על המסך הזה, נשדר שוב את תחקיר זמן אמת על אלישע חייב טוב, אבל לפני שניפרד, מבט לאחור. מבט לאוגוסט 88. כמה חם היה אז. בוא נבדוק עם איש הערוץ הראשון, עמוס קרמלי, שיצא לכנרת. הוא פגש את שלום חנוך, הכתבה המלאה תשודר במבט לאחור ביום ראשון ב-5. לילה טוב, שבת שלום. אחרי הים הזה אני הולך. אף על פי שאני לא יכול להגיד לך שאני בא, שבוא הנה מחר בצהריים לעשות מנגל עם כל עם ישראל. זה לא. יהיה חם, אמר החזאי. באזור הכנרת 38 מעלות. התחזית אינה מרתיעה, להפך. המוני בית ישראל על נשיהם, טפם, ומזרניהם נוהרים לכנרת. שבת של קיץ בכנרת. בין רבבות אורחיה, אלפי צעירים הבאים לכאן במיוחד להופעות בידור, לקונצרטים, לרוק, לתפוס ראש. אלא, אלא, תגידו לי מה קורה. Yeah.